סמך. רגע, שנייה, את התחלת? אתה מספר לי סיפור? כן. איזה סיפור? סמך. חתול לבד על המרבד? לא? איזה סיפור? של חתול. אוקיי. פעם היה חתול פורק. פעם היה זה. חתול וקבלה בזה. פעם איפה אתה רואה זה? זה לא זה. וזה? זה עז. זה עז? כן. פעם היה זה. פעם היה פיל. זה פיל? זה פיל, כן. למה הם ברוכים אותם? למה? מה? את זה היום. יש פה פיל וחתול וכלב ועז. וזה? זה... בוא נבדוק מה זה. זה... פרה. נכון, זה? פיל. זה? פרה. נכון, פרה. אז איך תפילו? זה הלכו. ולא הלכו. למה הם הלכו? הוא עשה אותו. כי החתול עשה. הוא צחק.